nini gak sih? Di highlight. גל של אש ואור, כדרך עידנים אין ספור, כדור היקום, גלגל השנה, מעגל החיים, מחזור הלבנה, אדמה, אוויר, אש ומים, תאומות השאול, פסגת השמיים, למחשפות, או מפגש, מעגל קסמים, ולב מקודש. Yeah!
הלכת לעולמו. ועכשיו, את, בעיניים את המטופשת שלך, את מחשידה אותי בעיניים, אחרי שגם ככה, הם מחפשים סיבה לסלק אותי. לא משנה איזה פריצות או טובה עשיתם שם ביער. תספרי לי הכל עכשיו. אני נתתי לך בית, ילדה. אז תגידי לי למה. כבר שבעה חודשים מאז שנותה מעבודה של ג'וק פרוקטור עברו, ועדיין אף אחד לא לוקח אותך לעבוד אצלו. האם יש סיבה אחרת שלא סיפרת לי, ובגלל הביטרת? דודה, היא שונאת אותי. כי לא רציתי להיות השפחה הקטנה שלה. זו גישה קרה, מריחה, עצבנית, בכיינית, ואני? אני לעולם לא אעבוד בשביל אישה כזאת. הם רוצים שפחה, לא אחת כמוני, שיביא לעצמם אחת מברבדוס כמו די טובה. תסלחו לי, אני רק באתי לבדוק מה שלום בטי. אני חושבת שכדאי שתלכי למטה ותתפללי עם האנשים. הם צמאים לבירה שלך. Yeah.
חושב עליך לפעמים. אבל אני יכול את הצנתה לפני שאני אקרוא מגבי חשוב. זה לא יאמין. איך גבר חזק כמוך נותן לי אשתו לגלות? יש לו תגיד מילה אחת רעה לזה. מספרת על השקרים. היא מלכלכת את השם שלי בכפר. היא קרה, ובחנית, ואתה נכנע לה. מחטפי מכות. זה מה שאת רוצה? לא. את זה פה כבר אני רוצה. את האיש שפתח לי את הלב. לא תיארתי לעצמי איזה מקום מזויף זה סלם. לא ידעתי כמה שקרים סיפרו לי כל מהנשים הדתיות של סלם והבעלים המשועבדים שלהם. עכשיו אתה מבקש ממני לעצום עיניים. לא רוצה. לא יכולה. אתה אהבת אותי, ג'ון פרוקטור. ולא משנה את חטא, אתה עדיין לא יודעתי. Thank you.
מוכר שחשבתי שאולי הלכת לסיילם אחר הצהריים. מרי וורן נמצאת שם היום. למה יושבת לה? הרי שמעת שאסרתי עליה ללכת לסיילם. לא יכולתי לעצור אותה. נאסרתי עליה ללכת. והיא הרימה את האף שלה כמו בת נסיכים ואמרה לי, גברת פרוקטור, אני חייבת ללכת. אני עובדת רשמית של בית המשפט. מטורפת. הבנתי אותה מטורפת. היא אומרת שהבאסר איש יושבים עכשיו בכלא על מעשה כשפים. סגן משה הודיע שיתלה אותם אם לא יבואו ג'ון. אביגיל מביאה את הנרות לבית המשפט, ואנשים מובאים לפניהם. ואם הן צורחות מיילל זורקים את האיש בכלא בגלל שכישף אותם. שבוע בבית של הדודה שלה שאין לזה שום קשר למעשה כשפים, נכון? כן, זה מה שהיא אמרה. זה פשוט מדהים שהם מאמינים לה. ג'ון, תלך לסיילם עוד הלילה. אני רק שואל את עצמי, איך אני אוכל להוכיח את מה שהיא אמרה לי? אין לו לבד כשהיא אמרה את זה. די, לבד? אחד לבד, כן. זה פשוט לא מה שאתה חושב. אני לא אסבול את החשדות שלך! אם לא היית חושב שהמגלל תיפגע, אתה היית מהסס עכשיו? את חושבת שלא? לא תשתתי את זה, אליזבת. אני מזמן כבר שכחתי את אביגיל. ואת לא שוכחת כלום ולא סולחת כלום. אני מתלך פה בבית לקצות את האצבעות מאשר. לא יכול להוציא מילה מהפה יותר בלי שיחשדו בי. אני כל רגע נשפט על שקרים. כל פעם שנכנס הביתה כאילו נכנסתי לבית משפט. הייתי צריך לסתום לך את הפה כשאני התחלתי עם החשדות שלך, אבל אני כמו איש מאמין התפדיתי. זה שלפעמים תנסי למצוא מקום לי, ואל תשפטי אותי. ג'ון, אני לא שופטת אותך. שופט שיושב אצלך בלב שופט אותך. ג'ון, אני תמיד חשבתי שאתה אדם טוב. רק קצת מבולבל. איך את הולכת לסלם כשאת מוסרת עלייך? את רוצה שאני אצליף לך? אני בהליכים משפטיים כל היום. אני חולה מהפרוקטור. בבקשה, אל תקיע אותי! ומתי את מתכוונת לנקוט בהליכים לטיפול בבית? כן, תודה.
אני לא יודעת אם אתם מראים לך, אבל שמה של אשתך הוזכר לנו בבית המשפט. וכדי להכיר את מי שמובא לפני בית המשפט, עכשיו יש לו מספר שאלות לגבי האופי הדתי של הבית הזה. אנחנו לא חוששים משום שאלה. האם את יודעת את עשרת הדיברות, אליזבת? בוודאי שכן. אני אישה דתייה ממחירה ומהכרה. ואתה, אדוני? אני? אני בטוח שכן. אתה יכול לחזור אליהם בבקשה? לא תרצח, לא תגנוב, לא תחמוד רכוש רעך, לא תעשה לך פסל בכל תמונה, לא תישא את שם השם לשווא, לא יהיו לך אלוהים אחרים על פניי, זכור את יום השבת לקודשו, כבד את אביך ואת אמך, לא תענה ברעך אל שקר. שנינו יודעים את כולם. תורת השם, אדוני, היא כמו מבצר, ושום צלק מבצר לא נחשב קטן. מרי, הדלת! יון, אני חושבת שאתה מוכרח לספר לה. מה זה? למחלה של הילדות אין שום קשר למעשה כשפים. גברת פרי סיפרה שתפסה אותה משתעשעות ביער. נבהלו בין יכולות, זה הכול. מי סיפר לך את זה? ויגיין וויליאמס. אדוני, אני בעצמי חקרתי את הבגיא, ועוד רבות אחרות שהודו ביחסים עם הסתם. ולמה שלא ידעו? הרי איתו אותם והכחישו. לא חשבת על זה? בית המשפט קבע כי אליזבת פרוקטור חשודה בניסיון רצח של אביגיל וויליאם. אומרת פאריס העידה שבזמן ארוחת הערב היא שלפה מהבטן של אביגיל מחט באורך של 5 סנטימטרים לאחר שנפלה מכאבים. אביגיל העידה שנשמתה של גברת פרוקטור היא אחראית לביצוע המעשה. על אליזבת פרוקטור להתייצב למעצר עוד הלילה ולהביא את הכל תגובה שבדו. גברת פרוקטור, אני מבחינה בגובה בלעדיים. גברת פרוקטור, יש פה מאבק, מה זה רוצה את המפקד של אביגיל? מר פרוקטור, אם היא חפה... אם היא חפה מפשע? למה את לא שואלת אם אביגיל חפה מפשע? המשיב את הקדוש? אני לא אמסור את אשתי. אני לא יכולה, היא תהרוג אותי על זה! אשתי לא תמות בגלל, את מבינה את זה? את תדברי בבית המשפט! אני לא יכולה! אני לא יכולה! אני לא יכול. האיש ידבר
لك حواس البيت المشتركة. هنا التفسير של מרי וורן. אני מבקש ממך לזכור, אדוני, שלפני שבועיים הייתה בדיוק במצב של שרה נרו. עצור עכשיו בלי שמישהו
אני מכירה את המשפטים האלה. אני עוזרת את בית הדין הזה. אתם מוקדטים את השמיים ארצה, ואתם ממליכים עליכם זונה. אני רואה אור בשמיים, מר פרוקטור. תתייעץ בבקשה עם אשתך.
שיקרו יכולים עכשיו לעלות תורים לגרדום ולהציל את הנשימה שלהם לעולם הבא. עמידו, אני מעמיד פנים של צדיק. תתחילי לי, אליזבת. קטן, מבטיחה שלי לא שווה כלום אם אתה לא תסלח לעצמך. גם לי יש חטאים, מי שלי שאני אשמה בהם. שהכרה מעודדת את בעלה לניגוף. די, מספיק. כי הזמן שתכיר אותי. לא רוצה לשמוע, אני כבר מכיר אותך. ג'ון, אני חזקתי עם עצמי כל כך טהורה ששום רגש אמיתי של אהבה לא הצליח לחדור עליי. כל פעם שנשקת אותי, נשקת את גוש של חשדנות. פעם לא ידעתי לעבוד לך כמה אני אוהבת. מה אתה אומר, פרוקטור? שמש כמעט זורחת. קור, אין לך מתחת לשמיים שום שופט מלבדך. אני רוצה לחיות. ברוך השם! מר פרוקטור! האם קיבלת על עצמך לעבוד את השטן? כן. ברוך השם! תום על העדות. מר פרוקטור, תן לי את התפקיד. לא, לא! אתם ראיתם שחתמתי. זה מספיק. האנשים בכפר צריכים... שישרף הכפר! אני התוודעתי בפני אלוהים ואלוהים רואה את השם שלי. אדוני, זה לא מספיק. נתתי לך את הנשמה שלי? תשיבי לפחות את השם שלי. המסמך הזה הוא שקר? אם הוא שקר, אני לא מקבל אותו! אני יכול. אני סוף סוף מוצא משהו חיובי בג'ון פרוקטור. תתתי להם את זה, אני זאת מתחס. הם רבים מאוד. לב שלב לפני לב. הסתיימו ההפקות, אנחנו רוצים לסיים אותם עם תודה גדולה לכל מי שנתן חלק וסייע לנו בפרויקט.
תודה לאמא של שחר שהביאה לנו עכשיו פרחים. טוב, אנחנו ננצל את הזמן תוך כדי, אנחנו רוצים...